אנוכי השם אלוקיך. אומר רבי נחמן מברסלב עליו שם בספרו ליקוטי מוהר"ן, אנוכי גם השם, גם שאני אלוקיך וגם שאני השם, זה אותו אחד. תזכור, גם השם, שזה מידת הרחמים, וגם אלוקים, שזה מידת הדין, שמה ישראל, השם, שזה רחמים, אלוקנו, שזה דין, השם אחד, זה הכל ייחוד אחד. חס ושלום, אין שני רשויות בר מינן. יש אצל היוונים, האלוהים הטוב והאלוהים הרע. איפה הבאתם את הקשקושים האלה? יש לכם, אתם אלוהים אחרים. אתה יודע מה זה אלוהים אחרים? אנשים חושבים אלוהים אחרים. יש הקדוש ברוך הוא שזה אלוקים אחד, באו אחרים. חס ושלום, להם קוראים אלוהים. כן, למה זה אחרים? רואים חז"ל אחרים, שהם אחרים לכלפי אותם אנשים שקוראים להם. שיש לו צרה, הוא קורא לפסל, הוא לא עונה לו. הוא אחר, הוא לא מכיר אותו. הוא אומר, מי אתה? לא יודע. אתה רואה הפסל, עושה ככה. תזכיר לי מי אתה? לא זוכר. לא יודע מי אתה, אין כלום. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו. כלום. דוד המלך, רבותיי, מנגן כשהבן שלו רודף אחריו להרוג אותו ושר, מזמור לאסף. מזמור לדוד בברכו בני אבשלום בנו. הכל טוב. יעקב אבינו רבותיי פונה לתפילה, פונה לדורון, פונה למלחמה, מכין עצמו לכל החזיתות. יאוש, חס ושלום. ויראה יעקב, אתה צודק. מה יראה? שם יגרום החטא. זה היראה של הצדיקים. לא ירים עצה, לא. ויראה שם יגרום החטא. אולי התלכלכתי, אבל אתה אומר אם תוונגרית תתרג מצוות שאמרתי. נכון שאמרתי. אבל אולי לך תדע, אולי יש לי איזה נגיעה שאני לא שם לב איפה אני לא בסדר. וכאן רבותיי בשעת הסכנה מלך המוות מקטרג. תראו כמה צדיקים היו פוחדים. הקדוש ברוך הוא מבטיח לך, הנה אנוכי עמך. ושמרתי לך וכל אשר תלך. ושיבותי לך על האדמה הזאת כאילו איזה אחד אשר עשית אשר דיברתי לך. הבטיח לך, אז מה אתה פוחד? שמא יגרום החטא. הבטחה היא הבטחה כל עוד. כשיש לך טעים זה כבר בעיה.